אז כן, הגיע הזמן לסרטונים באורך של מעל 2 דקות. והגיע הזמן שבמקום שאני אדבר על האהבה שלי לסדרות ולדמויות ומה רק טוב בהם, להראות גם את הדמויות שסובלות מכתיבה רעה, התעללות מנטלית ופיזית בסדרה, ובעיקר בהשפעה על הדמות. והיום אנחנו נדבר על סקווידוויד. סקווידוורד או סקווידוויד, הדמות האהובה והנרגזת מסדרת הילדים בובספוג נכנס מעובה. עד היום הדמות היא אחת הדמויות האהובות עליי בסדרה, אבל רק בעונות 1-3, והגיע הזמן להסביר למה. אז הסיפור שלנו מתחיל אי שם ב1 למאי 1999, כשהדמות הוצגה לראשונה בפרק דרוש עובד, הפרק הראשון של הסדרה. הדמות הוצגה כמתנגדת לבובספוג, וזה היה בסדר. ועם העונות קיבלנו התפתחות לדמות, היה לה רגשות, פחדים ושמחה. אבל דבר אחד קרה ששינה את הכל לתמיד. אז לאחר שסטיבן אילונברג עזב את הסדרה, אם תשימו לב, ככל שתעלו בעונה, ככה גם סקווידוויד ייפגע יותר. וזה ממשיך עד היום. יש אנשים שמכנים את זה סקווידוורד טורצ'ר פורן, או בעברית, הסבל של סקווידוויד. על מה אני מדבר? בואו נסתכל כמה מהפרקים של בובספוג. עונה 7 פרק 1, טלוויזיה טנטקלית. התקציר, סקווידוויד מגלה שהוא יכול לקבל תוכנית בטלוויזיה, ועכשיו כולם רוצים להיות בה. אבל מה שלא מספרים, בפועל סקווידוויד רק רוצה לצלם את התוכנית שלו, ועד מהרה כל החברים שלו באים וגונבים לו את תשומת לב והורסים לו גם את התוכנית. וזו לא הפעם הראשונה או האחרונה שהם הורסים לדמות משהו. עונה 8 פרק 17, אתה מאושר עכשיו? תקציר, בובספוג מגלה שלסקווידוויד אין זיכרון אחד שהוא הכי מאושר, וניגש לעזור לו. אבל בפועל הוא מלכתחילה גורם לסקווידוויד להבין שאין לו זיכרון מאושר, הוא פוגע בו נפשית ופיזית במהלך הפרק, וגורם לו להגיע למצב של דיכאון ורצון להתאבד, יחד עם הרבה בדיחות שלא כל כך קשה להבין בגיל מסוים למה הם מכוונים. וגם את זה בובספוג פותר בכך שהוא מביא אותו למסיבה בכוח שאף אחד לא רוצה לבוא, ושהאנשים היחידים שהיו שם הם בובות של בובספוג עצמו, שהוא יצר ואמר שמילא את החדר באדם האהוב עליו, על סקווידוויד. וזה עוד ממשיך. עונה 10 פרק 6, ביטוח חיים. תקציר, בובספוג ופטריק גורמים לסקווידוויד להאמין שביטוח חיים הופך אותו לחסין לכל והוא מסכן את חייו. וזה רק התקציר. בפועל סקווידוויד לא מאמין שביטוח חיים מגן עליו מהכל, ושהוא כן מאמין, מר קראב מעודד, כן שמעתם נכון, מעודד אותו לקפוץ לאיזה מקום מכשולים כואב על מנת שימות, כדי שמר קראב יוכל לקבל את הכסף מהביטוח. וזה מה שמאחורי הפרק, מה שלא מספרים לכם. ואני יכול להמשיך ככה כל היום. סקווידוויד נפגע כמעט בכל פרק, בין אם זה נפשית או פיזית. מה שהיה פעם דמות מפותחת עם רצונות, היום היא פשוט שק חבטות שאף אחד לא לוקח ברצינות, במטרה אחת, להיפגע ולהיות הבדיחה של כולם. ואני רוצה להזכיר את הפרק התזמורת של סקווידי, עונה 2 פרק 15, שכולם שיתפו פעולה על מנת לעזור לסקווידוויד להגשים חלום, לעזור לו ולא תמיד לפגוע בו. או שסקווידוויד ריחם על בובספוג בפרק חג מולד שמח, עונה 2 פרק 8, ששם הוא ריחם על בובספוג שלא ראה את סנטה, ועזר לו לאחר שבובספוג הכין מתנה מיוחדת בשבילו, והוא רגיש כמו אידיוט. בובספוג לא תמיד הציק לסקווידוויד, וסקווידוויד לא תמיד דאג רק לו. זה משהו שהתפתח מהחלפת כותבים וכתיבת דמות נוראית. היום, אפילו בקרב ילדים, סקווידוויד הפך לבדיחה. ולדמות לא מגיע את זה. בסופו של יום, הדמות היא רק כתיבה של הכותבים. החיים זה בסדר להפוך דמות לשום דבר?
לכישלון שמזכירים מפרק לפרק? סקווידוויד פשוט סובל הרבה, והרבה יותר, ובשלב הזה זה כבר הפך לבין בדיחה חולנית בקרב הכותבים. אך האם זה מצחיק? האם זה מצחיק לראות דמות שסובלת רק כל הזמן? האם הייתם רוצים לראות דמות שקוברת את החלומות והתקוות שלה? אני אשאיר אתכם בשאלות האלה, ואנחנו ניפגש, שהזמן יגיע, בפרק הבא של דמות בהריסה. I can't seem to get happy. Maybe this will help. What's that? It's Squidward! What's he doing here? Here lie Squidward's hopes and dreams. What a baby. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון ולכוון אותו לכל ההתראות. ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא.